כולם, אבל ישבתי עם שניים מסכים, ממש. היום בכותל של מה המשכים. אפשר לראות מנבי סבא לנו, כמו שאנחנו עומדים, מקום קדוש, חמשת הנביאים קדושים לדרוזים, פה למטה תל קוש, בהמשך חוסן ומעלות, בירנית, ממש פה ממש לאוגדה, חורפש, מקום המקסים הגדול יפה, הר אדיר, מעלה, הר מירון וכל גוש הרי מירון, בית ג'אן מאחורה,